שלום, חברים, אני מזמינה אתכם שם בכיתות, וגם את המורים והמורות, לשידור בנושא חג הסיגד. לא יודעים בדיוק מה זה? בשביל זה אני כאן. יחד נלמד על מסורות החג בעזרת אורחים מיוחדים, סרטונים, מוסיקה, אוכל, יהיה חגיגי ביותר. ואתם לא רק צופים, אתם גם משתתפים. ילדות וילדים. צלמו לנו תמונה של מה זאת מסורת בשבילכם. זה יכול להיות כל דבר. החל מהכנות לארוחת שבת ועד התנדבות משפחתית קבועה, ואפילו טקס יום הולדת המיוחד שלכם. מורים ומורות, העלו את התמונות לאינסטגרם עם האשטג המסורת שלי. או שילחו לנו את התמונות למייל שרשום ממש עכשיו על המסך, בצירוף פרטי הכיתה בשם בית הספר, ואולי גם התמונות שלכם יופיעו אצלנו במשדר. אז אל תשכחו להירשם ולצפות, משדר חג הסיגד, 27 בנובמבר, ב-11. ניפגש.